שלום חברים, היום אנחנו נלמד את הטכניקה שנקראת Frequency Separation בפוטושופ. היא מאפשרת לנו ללטש פרטים בתמונה ברמה ממש ממש מקצועית וגבוהה. בעצם מה שהטכניקה עושה היא מפרידה את הבסיס של התמונה, הצבעים ואת השכבה של הפרטים לשכבות נפרדות. ואז אנחנו יכולים לתקוף כל אחד מהם בנפרד. אז זה מאוד חזק, בואו נתחיל. כאשר משתמשים בטכניקה הזאת, רצוי מאוד לעבוד על תמונה ברזולוציה גבוהה. זו תמונה שאחרי שעשיתי לה קרופ לפנים, היא עדיין יחסית גדולה, היא 4500 על 4500 פיקסלים, אז אני ממליץ לכם לעבוד על תמונות גדולות. בואו נעשה זום אין, אני אעשה קונטרול 1, ואתם יכולים לראות את התמונה מקרוב, יש לנו המון פרטים קטנים. אז מה שאנחנו נלמד ללטש זה בעצם כל הנקודות האלה, כל הסימנים, וכל הליטושים הקטנים האלה שפה. כן, יש לנו את כל הכלים האלה ואת החותמת שמאפשרים לעשות עבודה נפלאה, אבל אני רוצה להראות לכם שאפשר להגיע גם לתוצאות אפילו עוד יותר גבוהות בעזרת Frequency Separation. לשם העבודה אנחנו נצטרך רק את חנונית השכבות, אז על מנת שיהיה לנו נוח אני אפריד אותה הצידה, נוכל להסתכל רק עליה. עכשיו אני אבצע שכפול של השכבה פעמיים, Ctrl J במקלדת. שכבה אחת אני אקרא לצבע, והשכבה העליונה אני אקרא פרטים. לשכבה העליונה כרגע אני אסתיר. מה שאנחנו רוצים לעשות בשכבה הזאת של הצבע זה בעצם לטשטש את כל הפרטים הקטנים ולהישאר אך ורק עם הפרטים שאנחנו צריכים. אז בוא ניגש לפילטר, בלר, ונבחר פה גאז'ן בלר. תשחקו פה עם הערכים עד שתגיעו למצב שאתם לא רואים פרטים קטנים. לדוגמה, בערכים מאוד נמוכים אני עדיין רואה את הפרטים של התמונה. ככל שאני אעלה את זה יותר למעלה, הפרטים האלה ייעלמו, ובסופו של דבר אנחנו נשאר אך ורק עם הצבעים של התמונה. אז לתמונה ברזולוציה כזאת אני מצאתי ש5 פיקסל עושה עבודה די טובה. נעשה אוקיי, זה השלב הראשון. בשלב השני אנחנו נחזיר את השכבה של הפרטים, ניגש לתפריט image ונבחר apply image. apply image זה בעצם תוצאה מאוד דומה לאם הייתי משכפל שכבה, משנה לה את המצב מיזוג ומחבר אותן יחד, רק שזה חוסך את כל השלבים האלה וזה יותר נוח. עכשיו, מה שאנחנו צריכים להזין זה ככה, ב-layer אנחנו נבחר את שכבת צבע, צ'אנל תשאירו כמו שהוא, ובמצב מיזוג אנחנו נבחר מצב מיזוג שנקרא Subtract. ופה אנחנו נזין את הערכים של 1 ו-128. אפשר להזין פה 1 כדי לקבל אקסטר פרטים, אבל נדבר על זה מאוחר יותר. אז 2, 128 ואוקיי. עכשיו מה שיש לנו זה שכבה אפורה, שאנחנו יכולים לראות בה קצת מהפרטים של התמונה, ומתחת שכבה של צבע. כדי למזג בין שניהם יחד, שזה יראה כמו תמונה מקורית, את השכבה של הפרטים צריך לשנות לה את המצב מיזוג ל-Linear Light. עכשיו אתם יכולים לראות שהתמונה נראית כאילו לא קרה לה שום דבר. לדוגמה, בואו נארוז את שתי השכבות האלה בגרופ, אני אסתיר את הגרופ ואני אציג את הגרופ. לא משנה כמה פעמים אני אעשה את זה, אתם לא תראו פה שום הבדל. אפילו אם אני אגדיל לעשות, בואו ניקח פה את ה-Rectangle Marquee Tool, אני אעשה מסכה על חצי מהשכבה, ואני אדליק את השכבה של ה-Background, יהיה לי קשה מאוד להבין איפה השכבה האחת מתחילה ואיפה השנייה מתחילה, כי התוצאה הזאת ממש ממש חזקה. מה שבעצם זה נתן לנו זה שיש לנו פה עכשיו שכבה של פרטים בנפרד ושכבה של צבע בנפרד, ויכולים לתקוף כל אחד לחוד. בואו נתחיל לעבוד. אז לדוגמה, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להעלים את כל הנימשים האלה פה באף, כל הקטמיות הזאת. אני לא אטפל בכל התמונה, אני אטפל בחלקים קטנים רק כדי להעביר את התיאוריה. אז נכבה את השכבה של הפרטים, נעמוד על השכבה של הצבע. מה שאני רוצה לעשות זה לטשטש את הצבעים. אפשר להשתמש בכלי הליטוש, כמו ספוט, הילינג והפאץ' וכו', אבל אני אראה לכם את הטכניקה שאני אוהב להשתמש בה. ניקח את הלאסו טול ונזין פה ערך של פדר של 10 פיקסלים. זה בעצם יגרום ללאסו לתת תוצאות מאוד רכות. שימו לב, אם הלאסו הוא ב-0, נעשה פה סלקשן, אני אלחץ פה על מסכה מהירה, אז יכולים לראות שהקצוות של הסלקשן שלי מאוד גסים. נעשה דיסלקט. עכשיו אני אזין פה 10, נעשה את אותה הסלקשן, ניכנס לקוויק מאסק, עכשיו אתם יכולים לראות שהקצוות מאוד רכים, זה מאוד יעזור לנו לתהליך עבודה. אז יצרתי סלקשן, עכשיו נלך לפילטר, בלור, ונבחר גאז'ן בלור. בואו נשאר על ערך של 5, נעשה אוקיי. עכשיו אני רוצה ליישם את הפילטר הזה שוב פעם, אתם יכולים לחוץ קונטרול F, בפוטושופ 2018 משום האדובי שינו את הקיצור דרך, אז עכשיו זה קונטרול Alt F. אז אם אתם רוצים לשנות חזרה את הקיצור דרך, קשו ל-Edit, Keyboard Shortcuts, ואז תלכו פה למעלה ל-Applications Menu, Application Menus, ואחרי זה ל-Filter, ו-Last Filter, ותלחצו פה Ctrl F, ואחרי זה Accept, כדי ליישם את זה. ואז זה יחזור
הגדרות של כל השנים הקודמות של פוטושופ. אז אני אחץ קונטרול F כמה פעמים, ותוכלו לראות שזה בעצם מטשטש את כל הפרטים שיש פה. אני אקח את הלאסו ואני אעבור עליו ככה כמה פעמים באזורים שונים פה ברחבי האף. כל פעם אזור אחד, תנסו לא לתפוס אזורים גדולים, ואז תוצאה תצא מאוד משכנע, ותתרחקו מהאזורים שיש שינוי של צבעים, איפה שיש פרטים, כי אנחנו לא רוצים להעלים את הפרטים הקטנים האלה, כי אחרת זה יראה מוזר. אז רק לטשטש את האזורים שאתם לא רוצים. אני אעשה את זה כמה פעמים, אוקיי. נדליק את שכבת פרטים, עכשיו רואו איזה יופי, נעלמו כל הנמשים. בואו ניקח את השכבת רקע, נסתיר את השכבה העליונה, לפני, אחרי. מה שיפה. עכשיו עדיין נותרו לי כמה פרטים קטנים פה בתוך האף. יש מלא דרכים לטפל בזה, מה שאני מציע לעשות זה דבר כזה. בואו ניקח את ה-Patch Tool, נסמן את שכבת פרטים. בגלל שה-Patch Tool יכול לעבוד על שכבה אחת כל פעם, אין לנו דאגה שמשהו ישתבש. אז העיקר לסמן את השכבה הנכונה. אני אסמן פה כל פעם את האזור הקטן שאני מעוניין להזיז, ונגרור הצידה. תוודאו שה-Patch Tool שלכם עובד על Source. בצורה כזאת אני יכול לסמן את האזורים הקטנים, השאריות האלה מהנמשים, ולדגום מאזורים נקיים באור שלה. אז זה מה שיפה, יש לנו כאילו שכבה של אור ושכבה של צבע. זה חזק מאוד. אז ככה אני יכול להמשיך לעבוד. אם אתם רוצים שהפאץ' שלו ייתן תוצאות יותר רכות, אז אתם יכולים לקחת את הלאסו, בואו ניתן לו פדר של 5, יכול לתת פה סלקשן, ואחרי זה לקחת את הפאץ' ואז לגרור צידה. ואז הקצוות פה יהיו רכים יותר. אתם יכולים להשתמש גם בקיצור הדרך במקלדת, לחוץ על L במקלדת כדי לקחת את הלאסו, ואז לחוץ על J כדי לקפוץ לפאץ'. אז מי שעובד מהר, אתם תשימו לב שזה לא כזה נוראי. אפשר לעשות את זה די מהר. בואו נעשה הדגמה אחרונה פה על המצח שלה. אגב, אני אראה לכם משהו מגניב לגבי שכבת פרטים. בואו ניצור פה שכבת התאמה של Levels. ככה Levels נראה. בואו נחזק את השחורים, נחזק את הלבנים, וזאת היא בעצם השכבת פרטים שלנו. כל הפרטים הקטנים שקיימים פה. נסתיר את זה, זו השכבה של הצבע. אז תוכלו לראות שיש דברים מסוימים שקיימים רק בשכבה של הפרטים, אז אני לא אצטרך לגעת בכלל בשכבה של הצבע. אז בואו ניכנס לפה, וננסה ללטש את כל השערות הקטנות האלה. אז עם הפאץ' נעשה פה סלקשן קטן, ונגרור. עושה סלקשן קטן, נגרור. עכשיו, לא לעשות סלקשנים גדולים, כי ככל שתעשו את זה יותר גדול, ככה יראו שזה יותר מודבק. אז כן, עבודה ממש ממש מייגעת, זה ייקח זמן, אבל התוצאה תדבר בפני עצמה, וזה יצא מאוד נקי, מאוד יפה. אתם יכולים לנסות להשתמש בכלים אחרים, כמו הספוט הילינג בראש או הילינג בראש. הם לפעמים יעשו עבודה טובה, אבל לפעמים יתחילו קצת להגזים. אגב, אם אתם משתמשים בהם, שימו לב שסמפל אול ליירס לא פעיל, אחרת זה יכול קצת להשתגע. כי אנחנו רוצים לעבוד על שכבה אחת כל פעם, ואם הפעלתם שכבת התאמה כמו שאני עשיתי, זה יכול לעשות בלגנס. לכבות את סמפל או ליירס. אז אתם יכולים לראות איך אני מעלים פה את כל השערות הקטנות האלה. כן, בואו נסתיר את לבלס, נביא צבע. אני יכול להיות אחלה קוסמטיקאית. אוקיי, בואו נעשה ליטוש אחד אחרון מתחת. אפילו לא הייתי צריך לטשטש שום דבר, זה כבר מסודר. וככה אתם יכולים להמשיך לעבוד. טכניקה חזקה מאוד. עכשיו מקודם כשיישמנו את ה-Apply Image אמרתי לכם שאפשר להזין פה בסקייל 1 או 2 והתוצאות יהיו שונות, אז אני רוצה רגע לנמק. בואו נגיד אני אסתיר פה את הקבוצה הזאת, ניצור פה שני עתיקים חדשים, נקרא לזה צבע 2 ופרטים 2. עכשיו בצבע 2 אני אעשה טשטוש על כל התמונה בחומה של 5, ובפרטים 2 אנחנו עכשיו נעשה את ה-Apply Image. Image, Apply Image. עכשיו בסקייל במקום 2 פעם אני אזין 1, ותוכלים לראות שמה שקרה קיבלתי הרבה יותר פרטים. עכשיו זה יעבוד אבל זה לא יראה בדיוק כמו התמונה המקורית. בואו אני אעשה רגע Linear Light. אז זאת אומרת, תוכלים לראות שפתאום יש לי הרבה יותר פרטים.
אם אני אורז את שתי השכבות האלה בגרופ, נסתיר אותו ונביא, אז יש לי פתאום אקסטרה פרטים. עכשיו, אם זה מה שרציתם, אז סבבה. אגב, זה גם טריק ממש מגניב להוציא עוד אקסטרה פרטים מכל תמונה בעצם. אבל אם רציתם להישאר עם המקור, אז תשתמשו ביחידות מידה של 2 ו-128. אני יודע שאלה היו יחסית הרבה שלבים, ואולי זה נראה די מבלבל, אז מה שעשיתי, יצרתי לכם, עבורכם פה סיכום של כל השלבים שאנחנו עשינו. נעשה פה מסך מלא. אני מציע לכם, תעשו איזשהו צילום מסך, כדי שתוכלו להדפיס, לשמור, לסכם, או כל דבר כזה. תעקבו אחרי השלבים האלה, והכל יהיה פצצה. בהצלחה לכולם.